בואו ונשירה על הלב ומירה, איך היא אותו הכירה. זה סיפור נהדר. הם הכירו בשידוך של אלפא, ואז גילו שהם שניהם מחיפה, וזה קטע נורמלי שגם הוא מהריאלי, אז עליו היא עפה. ואסף פרטיזים על בערב, סיפורי ילדות סיפרו בלי הרף, ועליה זה התפלא שהיא שמעה על דושמרה ועוד פרטים זוכרת. ואת אדמונד גם היא הכירה, איזה יופי שפגש את מירה, אז הוא הכריע, דייט שני כבר מגיע. בואו ונשירה על הלב ומירה, ואיזה יופי לנו שהיא אותו הכירה. בואו ונשירה על הלב ומירה, מה היה אחר כך נספר כאן מיד. יש למירה חברות 200, על השמות הוא התאמן חודשיים, ועם כולנו התחבר והתחבר גם די מהר על בני הזוג בינתיים. אחר כך עברו לגור ביחד, וזו הייתה עוד החלטה מוצלחת, כי בכיור כבר אין כלים והבגדים מקופלים והגזוזרה פורחת. איטלקית הם לומדים כל שבוע, לתיאטרון שניהם יוצאים קבוע, הרצאה או סרט, זו שגרה נהדרת. בואו ונשירה על הלב ומירה, ואיזה יופי לנו שהיא אותו הכירה. בואו ונשירה על הלב ומירה, ועוד לא סיימנו, אז תקשיבו עכשיו. לטייל בחו"ל זה כבר בנוהל, הם חולמים ומוציאים לפועל, יוון, איטליה וארהב על הדנובה, ועכשיו שוב הם רוצים לנסוע. אוהבים תמיד גם להיערך, ואת החברים זה משמח, והבנות, החתנים, הנכדים והשכנים באים להתרווח. כמה טוב שהשניים ביחד, נאחל להם בריאות ונחת וכיף חיים עד 120. אז בואו ונשירה על הלב ומירה, ואיזה יופי לנו שהיא אותו הכירה. בואו ונשירה על הלב ומירה, ובמקהלה כולם נשיר לה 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 לה